דרור עידר, לשעבר שגריר ישראל באיטליה. אנחנו הזמנו אותך כדי לדבר על הבחירות אתמול לפרלמנט האיחוד האירופי, עם באמת תוצאות שמסמנות משהו. מורות מחשבה. אבל לפני רצית להגיד, אתה גם חבר ליכוד, נכון? אני לא חבר ליכוד, אני לא חבר ליכוד, אבל אני... אתה היית מינוי של נתניהו. כן, אבל גם בלי קשר. אני הייתי בעד כל הזמן שגנץ צריך להישאר בממשלה. אני פשוט לא... אתמול הקשבתי, אני כתבתי המון נאומים, גם לעצמי, גם מאמרים. הקשבתי לנאום שלו. הוא לא אומר שום דבר שם. למה? הוא אמר. הוא לא אומר שם שום דבר שיש לו סיבה באמת שבגללה צריך לעזוב. להפך, כל הסיבות שהוא מונה הם כדי שהוא יישאר. אבל אני רוצה להבין, יש לנו מערכה עדיין שלא נסתיימה בדרום. יש לנו מערכה עוד יותר גדולה בצפון. אויבינו מסתכלים עלינו. לפני כמעט 1900 שנה בירושלים הנצורה, יש לנו אפשרות להיכנס לישיבת המטה של קציני אספסיאנוס שאומרים לו, בוא נסתער על ירושלים כי יש שם מלחמת אחים, עכשיו זה הזמן. אומר להם אספסיאנוס, הנה, זה מלחמת היהודים הרומאים, תרגום ליזה אולמן, הוא אומר להם, לא, אל תעשו את זה, אל תעשו את זה. הניחו עליכם להניח ליהודים לחלות איש את אחיו. אתם תנצחו בזכות מלחמת האחים. מה לא מובן פה? באמת, איזה חוסר אחריות היסטורי לעזוב את המערכה בעיצומה, על מה? מה ההבדל בסופו של דבר? אין הבדל אמיתי ביניהם. הוא אומר שנתניהו לא חותר להכרעה, שהוא מושך זמן, שהוא... נתניהו מנסה, אז שישפיע עליו, מה זה לא חותר להכרעה? הוא יחתר להכרעה. הוא רוצה לקבל עסקה שמשמעותה תהיה הפסקת המלחמה. תשמעי, אני רואה שזה ממש... זה חוסר אחריות, זה לא מעניין אותי עכשיו, ימין, שמאל, ליכוד. איך זה נראה בעולם כשגריר? בעולם זה נראה כאילו התמוטטה הממשלה. פן, תשמח נא בנות בשם פן, תעלוז נא בנות הערילים. כך אומר דוד בקינתו על שאול. העובדה שהפלישתים, הפלסטינים, הפלישתים, נאו-פלישתים, הפלסטינים, שמחים, כי האיראנים גם אמרו, הממשלה התמוטטה, היא צריכה ללמד אותנו, לא כי הם שמחים, זה לא מעניין אותי. זה נותן להם כוח להילחם בנו. זה נותן להם מוטיבציה. מה לא מובן? אם אנחנו ביחד, אנחנו מנצחים. מה הוא יעשה שהוא לא עשה עכשיו? המעשה כבר נעשה. לא, והקטע הוא שהוא תמיד מדבר על שיקולים פוליטיים. תגידו לי, בשם השם, זה לא שיקול פוליטי? יש פה שיקול ערכי? אין פה כלום. למה? טוב. אנחנו בנעשה מעבר אחד, ואולי יש קשר לזה, יש קשר. לתוצאות. קודם כל, אתמול, כמה מיליוני, 190 מיליון אזרחים אירופאים הצביעו לפרלמנט האיחוד האירופי. אגב, יש 337 מיליון בעלי זכות בחירה, חלקם מפוזרים בארץ, כן. גם פה הצביעו. כן, כן. היה תהליך... יש 720 חברים בפרלמנט, כן. צריך בשביל זה רוב של 361. הימין לא הצליח להשיג את הרוב הזה. אז רגע, תכף נדבר על זה. בעצם, הגוף הזה הוא הממשלה או הכנסת של האיחוד האירופי, נכון? כן, זה, כן. אפשר להגיד, פעם בחמש שנים, אפשר לבחור, אתה יכול להשפיע, ואתה קובע בעצם את ההרכב של הממשלה, כן. נקרא לזה, כן, ממשלת האיחוד האירופי. יש איזשהו איזון בין הממשל שם בפרלמנט האירופי, לבין הממשלים הנפרדים. כל האיחוד האירופי הוקם כתוצאה מלחמות העולם, מתוך הנחה שאם אנחנו נוריד את הרעיון הלאומי ונהפוך לאיזה מין, כמו United States כזה, אז הרצון להילחם אחד בשני יפחת. מה קרה? מה שקרה זה שאמרתי, הייתי אומר לאיטלקים, גם למלוניק, שהוא הייתה ראש פוזיציה שווייץ, והסכימה איתי על זה, אמרתי לה, תקופת הרנסנס, המהפכה הצרפתית, אירופה התנערה מאלוהיה. אחרי מלחמות העולם, אחרי מלחמות העולם, הם הורידו את הרעיון הלאומי. בוא, אנחנו חייבים לנסות להבין מה קרה אתמול. מה? מה שקרה אתמול? בוא נגיד רק לצופים שלנו, שיש בשורת ניצחונות למפלגות הימין, הן התחזקו מאוד, כולל באיטליה, שאתה מכיר היטב. יש לנו משהו כמו 340. וכאילו התחושה היא שהימין, הלאומיות באירופה, מרימה ראש בגלל ההגירה. אז אני אסביר, זה קשור למה שאמרתי קודם.
ברגע שאירופה נכנסה, זאת אומרת, האליטה האינטלקטואלית הורידה, ניסתה לקעקע את הרעיון הלאומי, כי היא תפסה בסוף כל הרעיון הלאומי, נמצאת הלאומנות והפשיזם ושנאת הזרים ונאציזם אפילו וכולי. אבל מה קרה? משנות ה-90 ואילך נכנסו לאירופה עשרות מיליונים של מהגרים שיש להם דת, דת, הם כולם מאמינים, ויש להם גם לאומיות, במובן של משייכים כולם לאומה המוסלמית. ומה עכשיו הם אירופה, מתורבים? אירופה אין לה, אירופה נמצאת בזירה הזאת, בלי שני המגינים הגדולים של כל ציוויליזציה, שזה מסורת וגם רעיון שמאחד. ואירופה במובנים כאלה, אם אנחנו מסתכלים עליהם במובן ההיסטורי, אירופה היא ציוויליזציה שוקעת. ומה שקורה זה שהחלקים האלה, זה לא בדיוק ימין, זה אנשים שהם חרדים על עצמם. באינסטינקט שלהם הם פוחדים על עצמם. ממילא הם מצביעים לאלה שיגידו אנחנו נחזק יותר את הרעיון הלאומי של כל ואת השפה, אנחנו גם נעצור את ההגירה. אבל בואי תסתכל על צרפת. צרפת במובנים עמוקים היא גמורה. אני לא מבין, אני לא מבין מה עושים שם היהודים. יש שם יותר, יש רשמית, יש שם כמעט 10 מיליון מוסלמים, לא רשמית, יש כנראה 16 מיליון. עכשיו, בעצם מה שקורה אתמול, לאן זה לוקח את אירופה? כי זה הפרלמנט הזה ינהל, כי אנחנו רואים שורת גם מתפטר ראש ממשלת בלגיה. וגם בצרפת מכריזים על בחירות. יש פה איזה, וגם בגרמניה הם נוכלים קבוצה כאן. אז תראי, נכון, גם בגרמניה, הרבה מהליברלים הזה הצביעו הליברלים דווקא מצביעים. הצביעו לימין, נכון, הצביעו לימין. תראי, אני חשבתי שכשמלוני תיבחר, כי ישבתי איתה לא מעט, היום מראש ממשלת איטליה, שיש שינוי במדיניות החוץ וכולי. התאכזבתי מאוד. אירופה בסופו של דבר, מתחת לפני השטח, הם לא מתים על היהודים, נגיד בלשון המעטה. אבל יש להם עכשיו בעיה מאוד עמוקה עם האסלאם, בעיקר האסלאם הרדיקלי. כל ההפגנות האלה שאנחנו רואים בפריז, בלונדון גם, זה לא משנה, זה לא בחוץ, זה אירופה, ובבלגיה ועוד מקומות, זה מפחיד את האירופי הפשוט, זה מפחיד אותו. תגיד, יש קשר לשבעה באוקטובר גם? לשינוי? בוודאי, מכיוון שאחרי השבעה באוקטובר, אירופה הועידו לנו תפקיד אחד בהיסטוריה, להיות קורבנות, להיות ישו על הצלב. פירושה של מדינת ישראל היא, במונחים כאלה, שישו ירד מן הצלב, לבש על עצמו טלית. לא, קח אותי עכשיו. וחזר להיות יהודי גלילי. מה קרה בשבעה באוקטובר? בשבעה באוקטובר, לרגע אחד, חזרנו להיות ישו על הצלב, קורבנות, קיבלנו את אמפתיה של העולם. לא, אבל מה הם חוששים מזה? בשמונה באוקטובר, אנחנו קמנו להילחם נגדם, להילחם, זה מעורר אותם. הם לא יכולים לראות יהודים שנלחמים. אוקיי, אז יש אפקט גם לשם, ובקצרה, האפקט גורם, האם זה חדשות טובות לישראל בעצם? כן, חדשות טובות במובן הזה, שבכל מקום שיש ימין, ואני לא פוחד מהמילה, תפסיקו לבלבל לנו את המוח, ימין קיצוני, לא קיצוני. ימין, נכון לעכשיו, זה ההבנה שהאויב שלהם, האויב שלנו זה גם האויב שלהם, שישראל נלחמת, לא מלחמתה הפרטית, אלא מלחמתו של כל העולם החופשי. זה צריך להיות המסר שלנו גם לאירופה. כהיסטוריון אנחנו יכולים להגיד, אנחנו בגל היסטוריה, העולם בכלל בצורה. אנחנו בשינוי היסטוריה. אני רואה את התקופות האלה, התקופה הזאת, כימי הביניים החדשים. אוקיי, בזה אנחנו נסיים, למרות שבאמת השיחה מרתקת. דרור הידר, לשעבר, שגריר ישראל באיטליה, תודה רבה. אנחנו רוצים להודות גם לאורחים ולאורחות.